אנחנו מתחילים את המגילה, פרק ב', בפרק א', הערכנו בכל הסיפור של המסירות נפש של נעמי להגיע משדה מואב, מהמלכות שמה, והיא עוזבת הכל ומקבלת על עצמה גירות אמת. ובפרק שלנו, שאנחנו אותו מתחילים עכשיו, הגאולה מתחילה להתבשל. להתבשל, אז ככה הגאולה מתחילה לאט לאט. ונתחיל את הפסוק הראשון. פרק ב', פסוק א'. ולנעמי מוידע לאישו, איש גיבוי חיל ממשפחה סלי מלך, ושמו יבוי אז. המגילה כתוב, לנעמי יש מודע, מודע זה מלשון קרוב. יש קרוב לבעלה, לאישה. מודע לאישה, קרוב לבעלה, ממשפחת אלימלך ושמו בועז. בגמרא במסכת, בבת רדף צדי א', כתוב שבועז הוא היה בן של אח של אלימלך. וכולם היו נכדים של נחשון בן עמינדב. כלומר, בועז היה נורא קרוב אליו. הוא היה קרוב. ועכשיו, כיוון, עכשיו המגילה ממשיכה. כלומר, רק הגמרא מדגישה פה, הגמרא במסכת בבטרה מדגישה שלמרות שהם היו נכדים של נחשון בן עמינדב, הייחוס הכי גדול, אבל כשהם ירדו מארץ ועזבו את העניים, לא עזר לאלימלך כלום, וככה נהנשו, לאלימלך, למחלון וחליון, לא עזר. עכשיו אנחנו חוזרים לרות, הפסוק השני, פסוק ב'. ותאמר רוס המואביו אל נעמי אל חונו השודה ועל הכתוב השיבולים אחר אשר הם צוחין בעינוב ותאמר לו לכי ביתי. הפסוק מספר את הדוחק העצום שהם היו, נעמי ורות, הגיעו מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, הגיעו, לא היה להם אוכל, לא היה להם כסף לקנות אוכל. ואז היא אומרת לה, אני אלך ללקוט בשיבולים, זה היה כמו שהפסוק של סוף פרק א' מספר, זה היה בתחילת קציר סעורים, אז זה הזמן שכולם קוצרים, באזור אחרי חג הפסח, זה אומרת לה, אני אלך לשדה ללקוט שיבולים, שזה מתנות עניים, לקט שכרה ופאה, וככה יהיה לנו אוכל לאכול. המדרש, מדרש זוטה, רות, פרשה ב', כותב, למה מפני מה כתב דוחקן של צדיקים הראשונים? למה הוא כתב את המצב הקשה שהצדיקים הראשונים היו נתונים בו? אומר המדרש, להודיע לאחרונים, לדור שלנו, שאף על פי שהיו עניים, הראשונים הצדיקים, רות, היו צדיקים, היו עניים, היו בוטחים בבוראם. לפיכך קנו חיי העולם הזה וחיי העולם הבא. אומרים, זה אמרנו, זה המסר של כל מגילת רות. תורה תחילתה בעוני וסופה באושר וכבוד. נשים לב עוד משהו, איך גלגלה השגחה הקדושה, שבזכות הלקט, בזכות מתנות עניים, בזכות זה נולד המשיח. כי הרי בועז ראה את רות בזכות המצווה של מתנות עניים, שככה רות באה ללקט. רואים איך המצוות, פסוק, ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. איך בזכות הצדקה, ככה נוצר הזכות, מצווה, היא הביאה לנו את, את הקשר הזה בין בועז לרות, בזכות הצדקה של בועז עם המתנות עניים. יש שאלה במפרשים, המפרשים מדברים, הרי הפסוק הראשון אומר שבועז היה קרוב שלהם, קרוב מאוד. הוא היה בן של אח של אבא שלהם. הוא היה בן דוד של רות, ונעמי הייתה דודה שלו. אז אומרים, איך בועז לא פרנס אותה? הוא היה עשיר. אז יש אומרים שהוא היה, כמו שראינו בסוף פרק א', שהוא היה טרוד באבלו על אשתו, על מות אשתו. אז הוא לא היה לו פנאי ולשמוע את הדבר הזה. אבל המפרשים שואלים, עדיין, בהמשך הפרק אנחנו נראה שהוא כבר שומע על רות, וכבר שומע על נעמי, ועדיין, ואומר לפועלים, כמו שנראה בהמשך, תזרקו שיבולים, שזה ייראה שכחה.
כדי שיהיה להם, במקום לארגן להם שכחה, תביא להם הרבה כסף, שככה יתחילו להתאושש. לכן אומרים המפרשים, זה ראיה. נעמי ורות החליטו, הם לא רוצים להזדקק למתנת בשר ודם. לא רוצים. ולכן רות אומרת, אני אלך, אני אסוף שיבולים, שזה מתנות עניים של התורה, אבל לא להזדקק למתנת בשר ודם, גם לא למתנות של בועז. זה הפסוק הזה. נמשיך לפסוק הבא, פסוק ג' ותלך ותבואי ותלקט בשדה אחרי הקוצרים ויקר מקראו חלקס השדה לבואי אז אשר ממשפחה סלימלך. המפרשים שואלים, מה זה ותלך ותבוא ותלקט בשדה? ותלך ותלקט בשדה, מה זה ותלך ותבוא? יש כמה פירושים. רש"י כותב, היא עשתה ציונים שהיא לא תתבלבל. אז היא עשתה לעצמה ציונים שהיא תדע לחזור, כי זה מקום שהיא לא הכירה. הייתה חכמה, חכמה מאוד. ככה רש"י כותב. הגמרא מסרת שבת דף קי"ג אומרת על הפסוק הזה. היא לא הלכה לכל מקום שהיה נראה לה. היא הלכה ובאה ובדקה שהחברה היא טובה. הלכה ובאה, הלכה ובאה, עד שמצא בני אדם מעוגנים ללכת עמהם. כי העניים... לפעמים העניות מעבירה את האדם על דעתו ועושה דברים לא מכובדים ולא ראויים ולא צנועים. היא לא רצתה ללכת עם אנשים. עד שהיא ראתה אנשים מעוגנים, היא אמרה, כאן אני יכולה להיות. יש הגאון מווילנה אומר עוד פירוש, ותלך ותבוא. אומר, היא הלכה עד סוף השדה, ואז היא חזרה חזרה, כל העניים הגיעו לתחילת השדה, הרימו את השיבולים, ככה המשיכו גם שירו, עד סוף השדה, ואז חזרו עם כל המסע. היא אומרת, למה אני צריכה לעשות את הדרך עם כל המסע? אני אלך עד סוף השדה, ואז אני אחזור חזרה, וכל מקום שאני אראה, וככה היא לא תצטרך ללכת עם כל המסע, עם הסחיבה. למה כולם לא עושים ככה? כולם מפחדים. אם אני לא אתפוס עכשיו, אולי יחטפו לי. אבל היא הייתה באמונה חזקה. היא אומרת, אני אלך לסוף השדה, ומה שישאר, זה מה שמגיע לי. הייתה באמונה, באמונה חזקה. ואז הפסוק אומר, ויקר מקראה שהיא הלכה לשדה של בועז. היא לא תכננה את זה, היא לא שמעה שבועז קרוב. השם סידר כבר, השם מתחיל, השם מסדר את ה... את ה, את ה את התוכנית של איך בועז יכיר אותה, וככה ייבנה הבית של דוד המלך, כמו שנראה בהמשך. פסוק הבא, והנה בואי אז בוא מבייס לחם, ויאמר לקוצרים, השם ימוכם, ויאמרו לו, יבורכך השם. מה זה הלשון? והנה בועז. אומרים, זה לא היה דרכו בכלל לבוא. בהשגחה מופלאה, השם גלגל שהוא יבוא באותו יום שהיא באה, וזה והנה בועז, שהוא בא כדי שיראה את רות. יש אומרים שזה היה ביום שנגמר השבעה על אשתו, אז הוא ירד לשדה לראות מה קורה. לכן הפסוק אומר, ביום על הקוצרים השם ימכם, הם לא שאלו בשלמה, למרות שהוא היה בעל הבית, והעשיר והרב החשוב, הם לא שאלו, כי אבל לא שואלים בשלמה. אז הוא שאל בשלמם, והם השיבו לו. כאן המקום להזכיר, המשנה במסכת ברכות דף נ"ד אומרת, שבועז תיקן שאלת שלום בשם השם. לכן, ביום על הקוצרים, השם ימכם. שאלת שלום בשם השם, כתוב, הוא אמר, עת לעשות להשם, הפרו תורתך. למרות שהיה כאלו שהרימו גבה על העניין הזה. אתה אומר, השם עמכם, אתה מזכיר שם שמיים, אולי זה יגרום לזילות בכבוד שמיים. אבל לא, בועז ראה שדווקא בגלל שהדור היה ירוד, דור שפוט השופטים, הדור ירוד, הדור צריך להתחזק. עצם זה שהם יזכירו את שם השם, זה יחזק בהם. את האמונה ואת הקשר ואת ההשגחה הפרטית. לכן בועז תיקן, וזה מה שמוזכר פה, ויאמר לקוצרים, השם עמכם. ויאמרו לו, יברך השם, להזכיר את שם שמיים כששואלים בשלום. ככה בועז תיקן. פסוק הבא, פסוק ה'.
ויאמר בו יז לנערוי הניצוב על הקוצרים, למי הנערו הזויס? בועז שואל את נערו, מי הנערה הזאת? היא לא איתים על הנוף. שואל רשי, וכי דרכו של בועז לשאול בנשים? אלא דברי צניעות וחוכמה הוא ראה בה. הוא ראה שהיא מתנהגת בצניעות וחוכמה מיוחדת. היא לוקחת רק שתי שיבולים, נעמי הדריכה אותה. בהלכות לקט, שתי שיבולים מותר, שלוש שיבולים אסור. היא לקטה כשהיא יושבת, שלא יתגלו רגליה בצניעות. ובועז התפעל מהצדקות ומהחוכמה שלה. מה שרשי אומר זה, המקור של זה במסכת שבת, דף קי"ג בגמרא. המדרש רבה רות פרק ד' הלכה ת' מוסיף שהתנהגה למופת בחוכמה ובצניעות, ואנשים האחרות שהיו שמה לא היו כך. כתוב, המדרש אומר, כל הנשים מסלקות בגדיהן, הפוך, הן רוצות להתיישב מהר, אז הן ככה מסלקות בגדיהן, והיא משלשלת, היא מסדרת, כשהיא תתיישב, תישב בצניעות. כל הנשים מלקטות בין האומרים, והיא מן ההפקר, היא לא לוקחת, כל דבר שיש עליו שאלה, היא לא לוקחת. כל הנשים משחקות עם הקוצרים, כדי שיוכלו לקבל הראשונות, והיא מצנעת עצמה בצניעות. המפרשים אומרים שזה גם לא רק שהתנהגה בצניעות ובחוכמה, אלא גם היא לא נשרפה אחרי החברה. שכמו שאמרנו, הקוצרים לא היו, החברה של העניות לפעמים מעבירה את האדם לעשות דברים לא רואים, אבל היא לא. עם כל העניות היא הייתה התנהגה בנסיכות והצילות, בקדושה. כסף אין, אבל את הנסיכות והצילות, אז זה מה שבועז ראה את החוכמה ואת הצניעות הזאת, אומר למי הנערה הזאת, מאיפה היא? זה גם כל הכוח של רות, זה אנחנו רואים גם בפרק הקודם, איך היא בקור רוח עזבה את בית עמה והצטרפה לעם היהודי, וכאן היא שומרת על כבודה וקדושתה של בת ישראל. אז בועז אומר, יש פה משהו מאוד מיוחד. והנער ניצוב על הקוצרים, ויאמר נערו מוי אביו היא ישובו עם נעמי משדה מויוב, ותאמר הלקטונו ואוספתי ואומרים אחרי הקוצרים, ואתה מויד מיוז הבויקר ועד עתו זה שבטו הבייס מאות. אומר הנער, זאת רות שהיא הגיעה עם נעמי משדה מואב, והיא אמרה שהיא תלקט קצת שיבולים שיהיה להם אוכל. המפרשים מסבירים שהנער הניצב על הקוצרים, הוא היה לו עין שלילית על הדבר הזה. לכן הוא רצה לקרר את ההתפעלות של בועז. הוא אומר, הנימוס זה לא משהו אישי ממנה, נעמי חינכה אותה טוב, אבל זה לא איזה משהו שיש פה אישה עם אישיות נפלאה ומיוחדת. ואז הוא מוסיף, אומר, קצת עצלנית, היא נמצאת מהבוקר ועד עכשיו, היא לא כמו שאר העניים שהתקופה הזו של הקצירה, הם היו מתפרנסים לכל השנה, אז הם היו קופצים משדה לשדה. הוא אומר, כאן היא נמצאת, והיא לא דואגת, באמת, הסיבה שרות הייתה, כמו שאמרנו, בצניעות ובאצילות, היא האמינה שמה שמגיע לה, מגיע לה, לא? זה מה שנקרא לעשות השתדלות, ולא צריך לרוץ. לכן היא הייתה מהבוקר באותו מקום, היא אומרת, את הלקט שיש לי אני אקבל. ולכן, זה מה שהנער עונה. פסוק ח' ויאמר בואי אז אל רות, אלוהי שומעת ויתי, אל תלכי לקוית בשדה אחר, וגם לא יישא עבורי מזה, וחויס ידבוקין עם נער או יישאוי. בועז לא יתקרר. בועז רואה בקדושתו וצדקותו וחוכמתו, בועז רואה שיש פה אישיות מיוחדת, אומר לבועז, שתי בקשות. בקשה אחת, אל תלכי לשדה של אדם אחר. בקשה שנייה, גם לבועז היה הרבה שדות, אומר לה, תישארי, וגם לא תעבורי מזה, תישארי בשדה הזאת. וכה תדבקין עם נער אותי, אומר לה, הגמרא מסכת שבת קי"ג אומרת, מה פירוש הפסוק הזה, וכה תדבקין עם נערותיי? אומרת הגמרא, כיוון שנאמר ורות דבקה בה, אז אומר, את ראויה שידבקו בך. המלשון וכה תדבקין זה לשון שיכולים להתחתן איתך, תדבקין, על כן עזב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו.
אז כבר הוא מרמז לה שהיא קשרה לבוא בקהל, ויהיה מאושר מי שהתחתן איתה, וכל תדבקין עם נערותיי, את ראויה כמו כל נערותיי, את רואה שהתחתנו איתה. כאן הוא רמז לה, כי אנחנו יודעים, היה הרי פולמוס גדול אם היא ראויה לחתונה, כי מואבי אסור. בועז אחז את ההלכה, וככה נפסק, מואבי ולא מואביה, וכאן הוא מרמז לה על ההלכה הזאת ועל גדלותה, איך, איך הוא מעריך את זה, ואיך יהיה ראויים להתחתן איתה גדולים מאוד. מפשיך פסוק הבא. עינייך בסודי אשר קצורים והולך תחריין, עלוי ציוויסיס הנאורים לבלתי נוגח, בצומיס והולך תל הכלים, בשוסיס מאשר ישאבון הנאורים. אומר לה, אני מצווה את הנערים, הקוצרים, שאף אחד לא נוגע בך, לשמור על כבודך וצניותך, אבל מצד שני, אני מרשה לך לקחת מים מהקהילים של הקוצרים, הקהילים שלו, של בועז. את לא, סתם אדם, לא היה אפשרות, הוא נותן לה את הרשות. יש במפרשים גם אומרים, על פי המדרש, אומרים שזה היה פסח באותו זמן, אז הוא אומר לי, היה לו כלים מיוחדים, שאין בהם חשש חמץ. הוא אומר, את יכולה לשתות מים מהכלים האלו, מים קשרים לגמרי. פסוק י' ותיפוי לאל פונאו ותשתח אורצו ותוי מראי לו מדוע מוצא שיחן בעיניכו להכירני ואונויכי נוכריו. שתי שאלות היא שואלת אותו. מה זכיתי שתכיר אותי? אתה בועז הגדול והקדוש, ואני מה זכיתי? וגם היא אומרת לו, אני נוכריה. אתה אומר שאני ראויה, אני נוכריה. כאן רואים את הענבה שלה. את הענבה שלה. פסוק הבא, עוד מעט נעמיק בזה עוד יותר. ויען בו יז ויומר לו, הוגי דוגד לי, אשר עושיס אסך מויסך, אחרי מויס אישך, ותעזבי אוביך ואימך, וארץ מוילדתך, ותלכי אל עם, אשר לא יודעת את מויל שלשוים. היא שאלה שתי שאלות. מה זכיתי שאתה מתייחס אליי, וגם אנוכי נוכריה. אומר לבועז שתי תשובות. המעלה העצומה, אומר, אוגד אוגד לי המעלה העצומה של החסד, שאת עשית עם נעמי, שאת הולכת איתה, לא השארת אותה בודדה. החסד הזה הופך אותך באמת לזכות מיוחדת. ומה שאמרת, אנוכי נוכריה, אומר, את לא נוכריה. שמעתי, חזבת את אביך ואת אמך, ואת כל הפסלים שמה, ואת הולכת פה, מתקרבת, ואת הלכי אל עם אשר לא ידעת מול שלשום. את כבר לא נוכריה. את מתקבלת פה בעם ישראל. התרגום כתוב, הוגד, הוגד. מה זה הכפילות? הוא אומר, כאן הוא אומר לת ההלכה הזאת, שאת קשרה לבוא בקהל, את לא נוכריה. והוא אומר, וגם הוגד, הוגד, זה לשון נבואה. שהוא קיבל בנבואה שעתיד לצאת ממנה, מלאכים ונביאים בזכות ההטבה והחסד. ככה בועז קיבל ברוח הקודש, בנבואה הוא קיבל את זה. זה הוגד הוגד, כזו בשורה טובה הוא מספר לה, אומר לה, את תזכי שיצא ממך מלאכים ונביאים. ועכשיו הוא מוסיף לה את הברכה הגדולה, ישלה עם השם פועלך ושיאים מזכורתך שלימו מעם השם אלוהיקי ישראל אשר בוס לחסו יסתחס כנופו. אומר, השם ישלם את פועלך. בתרגום כתוב, ישלם השם פועלך בעולם הזה ותהיים מזכורתך שלמה בעולם הבא. השם ייתן לך שכר בעולם הזה ובעולם הבא, כמו שכתוב במשנה במסכת פאה, גמילות חסדים, אדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא. זה, הקרן קיימת, ותהי משכורתך שלמה בעולם הבא. זה השכר. בילקוט שמעוני כתוב על הפסוק, ותהי משכורתך שלמה. מרקן מרומז על שלמה המלך, שלמה מלשון שלמה. כאן מרומז מה שדיברנו על זה בפרק הראשון, איך רות זכתה לראות את שלמה המלך במלכותו, את
את הבן נין שלה, דור חמישי, היא זכתה לראות, כתוב, הוא הושיב אותה לידו, ותשם כיסא לאם המלך. הגמרא אומרת, אמא של מלכות, זהו, תהי מזכורתך של אמה. פסוק הבא. ותאמר, הם צוחים בעינך, אדוני כי ניחמתוני, וכי דיברת על לב שפחו שכו, ואנוכי לא אהיה כאחס שפחו שכו. למרות, אחרי כל השבחים שהוא אומר לה, ידיים, בענווה ובשפלות. כאן זה השפלות והענווה והצניעות שלה, זה מרגש, הענווה שלה, זה מתאים מאוד לנכד שלה, דוד המלך, איך שדוד המלך משורר, השם לא גבה ליבי, ולא רמו עיניי, ולא הילכתי בגדלות ובנפלאות ממני. ככה גם היא, כל ההנהגה של רות זה חסד, מסירות לחסד וענווה. זה השורשים שעל זה צמח מלכות דוד המלך. וכשהיא אמרה את זה, ואנוכי לא אהיה כאחת שפחותיך, היא אומרת, אני הרבה פחות חשובה מכל אלו השפחות שלך. במדרש כתוב את התשובה של בועז. בועז אומר לה, חס ושלום, את לא מן האמאות, שזה השפחות, אלא מן האמאות, ככה אומר לה. יש לך כוח להיות מן האמאות, כמו שהסברנו בתחילת הפרק הראשון, שהיא זכתה כמו שיש שלושת האבות הקדושים וארבע האימהות של כל עם ישראל, זה הכוח של כל עם ישראל, האבות והאימהות. אז ככה גם כוח של מלכות דוד המלך, זה הכוח של האימהות הזה, אימא של מלכות, זה הכוח של המלכות בזכות רות, אימא של מלכות. פסוק הבא, ויאמר לו, בואי אז לאיסו אוכל, גוישי הלוים ואוכלת מילה לחם, ותובלת פיתך, בחוימץ, ותישב מצד הקויצרים, ויצבט לו קולי, ותאכל ותסבע ותסער. הוא הביא לה אוכל, ויצבט לה קלי, במפרשים כתוב שהוא קלה לה גרעיני חיטה, שהיא תאכל. גם הוא הביא לה לחם, פיתך בחומץ, ושיהיה לה אוכל, ותאכל ותסבע ותותר. היא לא אמרה, עכשיו יש הרבה אוכל, לא, היא אכלה מה שהיא צריכה, כמו שכתוב, צדיק אוכל לסוב הנפשו. ידוע מה שהרבינו יונה מביא ביסוד התשובה בשם הרייבד, שאומר, אם בן אדם משאיר מהאוכל, למרות שיש לו אפשרות לאכול, אומר, אכלתי מספיק, אומר, זה קדושה כמו צום. אז גם היא השאירה, ותאכל ותסבע ותותר, לא חייבים לגמור. והפוך, זה מראה את השלטון שלך, אתה לא רדוף אחרי האוכל, אתה שולט על עצמך. פסוק הבא, ותוקום ללקית, ויצב בוי עזס נאורוב למור, גם בינו מורים תלקית ולא יסח לימור, וגם שולטו שוילו לו מן הצב עושים, ועזבתם ולקטו ולא ישיג ערובו. היא סיימה לאכול והיא קמה, ואז כשהיא הולכת, בועז אומר לקוצרים, אתם, כשהיא נמצאת באזור, אז כביכול תעשו הרבה לקט. כביכול נופל לכם הרבה חיטים. שיהיה לה בקלות, היא הרי, כמו שדיברנו, היא לא הסכימה לקבל מתנות. אבל כאן בועז עשה טריק כדי לשמח אותה, את הצדיקה הזו. וזה מה שאומר לה, שול תשול אולה מן הצוותים. תשילו כדי שיהיה לה הרבה לקט. יש על זה דיון שלם באחרונים. הרי יש כלל של לקט שכחה פה פתום ממעשר. פה זה לא היה לקט שכחה אמיתי, כי הם זרקו את זה בשבילה. אז איך זה לא יכשיל אותה שעכשיו היא תחשוב שזה לקט, שזה בלי מעשר, יש לזה הרבה פלפולים ולא נעריך בזה במסגרת הזאת. פסוק הבא, ותלקית בשדה עדו ערב, ותחבוית עש אשר ליקיתו, ויהי כאיפה שעירים. ותיסו ותבוא יאיר, ותרך המויסו עש אשר ליקיתו, ותיצא ותיתן לו עש אשר הסירו מסובעו. דבר ראשון מדגישים שהיא הביאה לה את האוכל. מה שהיא הרי אכלה ושבעה, אז חלק, את השירה אם היא הביאה לה. מדגישים ש... היא, מה שנשאר לה, שלא יהיה סעודה, שאינה מספקת לבעליה, את כל מה שהיא השאירה לה, היא חשבה עליה, היא השאירה לה. ואתו אומר לו, חמויסו, איפה היא ליקת את היום ואונוסיס, יהי מכירך, ברוך. היא שואלת אותה, איפה ליקתת? והיא כבר מברכת את איפה שהיא ליקתה. ועכשיו היא אומרת לה,
ותגיד לך מויסו, איס אשר עוססו אימוי, ותוי מרשי מויש אשר עוססי אימוי, היום בוי אז. היא אומרת, הייתי בשדה של אדם בשם בועז, ושם לקטתי. עכשיו, נעמי, כבר רואה פה את ישועת השם, יודעת שבועז הוא הגואל. אומרת, איך מכל המקומות, אני לא אמרתי לה מילה, מכל המקומות, השם כיוון אותה ללכת לשדה של בועז. ואז נעמי מתרגשת מזה, ותאמר נעמי לקלוסו, ברוך הוא לאדוני אשר לא יעזב חסדו, אשא חיים והמיסים. ותאמר לו, נעמי קרוב לנו איש מגויילנו. היא מודה להשם, אשר לא עזב חסדו את החיים את המתים. היא אומרת, רואים איך השם ככה ממשיך להשפיע עלינו את החסד ומקרב אותך לבועז שהוא קרוב שלנו והוא מגואלנו יכול לגאול אותנו. יש בפסוק הקודם איזו הרגשה נפלאה שרות אומרת לנעמי, שם האיש אשר עשיתי עמו בועז. מה זה אשר עשיתי עמו? אשר הוא עשה איתך? הוא עשה איתך חסד, אומר המדרש. יותר חסד מאשר אני עושה עם בעל הבית, הבעל הבית עושה עם העני. זה אשר עשיתי עמו, עשיתי עמו. אני, הזכות הזאת שהוא עוזר לי, זה זכות שאני עושה איתו. הפרשים אומרים, זה באמת האמת, אבל מה הדגשה של הפסוק? הדגשה של הפסוק שבועז עשה חסד בשלמות עצומה. שנתן לרות את ההרגשה הזו שלא הוא עושה איתה חסד. הוא כל כך שמח שנמצאת, הוא אומר לה, אל תלכי לשדה אחר, זה משמח אותי לתת לך, והוא עשה לה חסד שהיא עושה איתו חסד, ועד כדי כך שרות אומרת את זה בצורה טבעית, שם האיש אשר עשיתי עמו, כביכול אני שימחתי אותו, זה בועז. ונעמי רואה פה את יד השם, איך שהשם לא עזב חסדו את החיים ואת המתים, כי כמו שאנחנו יודעים שגאולה אז זה מחיה את נשמות המתים. ואתוי מרוס אמוי אביו גם כי אומר אילה, אם הנאורים אשר לי תדבוקין עד אם כילו אס כל הקוציר אשר לי. היא אומרת לה את ההמשך, איך שבועז אמר לה תישארי פה ותהיה עם הנערים. המדרש היא אומר, יש פה הערה מסוימת כלפי הלשון של רות. אומר, רואים שזה לשון של מואבים. כי לא מתאים למילים עם הנערים אשר לי תדבקין. היא לא מתאימה להידבק עם נערים. הוא אמר לה, עם נערותיי. זה משהו אחר. ככה המדרש אומר. פסוק הבא. ואתו אומר נעמי אל רוס קלוסו. תויב ביתי כי סייצי עם נערוי סוב ולא יפגעו בור בשדה אחר. אומרת נעמי, טוב מאוד, תהיי בשדה שלו, ואת לא, אל תלכי לשדה אחר, כאן זה, הוא שומר עלייך, וזה טוב מאוד שתהיי. ונעמי חושבת שמי יודע, אולי באמת נזכה פה לגאולה. שהוא יגאל אותה, ואז יקום הבית. ותדבק בנער ויסבוי אז ללקית, עד כלו איז קציר הסוירים וקציר החיטים, ותישב אס חמויסו. היא באמת נשארה בשדה הזאת עד כלות קציר השעורים. הרי כל הזמן שקוצרים, אז יש לקט, כי מה שנשאר זה לקט. יש מדרש שאומר שזה היה 3 חודשים. יש בזה כל מיני שיטות. יש אומרים שזה היה 3 חודשים, כנגד 3 חודשים, שזה לראות, ככה בודקים גר, האם באמת בועז רואה אותה בכל התקופה הזאת, ורואה את צניעותה וחוכמתה וקדושתה. יש בלשון, יש פה דיוק לשוני, כתוב ותשב אס חמויסו. לא כתוב ותשב עם חמותה, ותשב את חמותה. אומרים המפרשים, זה עוד פסוק על הענבה של רות. קודם ראינו את הענבה מול בועז. שאומרים, הענבה גם אם כלפי נעמי. היא לא הרגישה יושבת איתה. היא הרגישה שהיא יושבת לצידה, את חמותה. כאילו היא תפלה עליה. זה הענבה של רות. השם יעזור. שנזכה ללכת בדרכים של הצדיקים האלה, של החסד של בועז, של החסד של רות, ובזכות זה נזכה לביאת המשיח. עד כאן סיימנו את פרק ב'.